שוב שלום, הסשן השני, או בסשן השני אנחנו ניצור את המחלקת תקשורת בין ה-Web Server ל-SQL Server. אז בואו נוסיף מחלקה לתוך תיקיית ה-App Code שלנו. add class, ניתן לה שם דל, ראשי תיבות של Data Access Layer. הנה קיבלנו את התבנית הבסיסית של המחלקה, שם המחלקה והשיטה הבונה. אומר לי שיש לי כאן מחלקה בשם דל, אז בואו נבדוק אם זה באמת כך. כנראה שכן. נשנה את שם המחלקה, אצלכם תשאירו את זה דל, זה יכול להישאר גם כך. אוקיי, אז הנה יצרנו. הדיפולט שהסביבה נותנת לנו זה את הקלאס ואת השיטה הבונה. כמו שאנחנו יודעים והכרנו, אולי אפילו היכרות שטחית, המחלקה צריכה להכיל תכונות. אז בואו נוסיף את התכונות למחלקה. אלו התכונות שלנו. התכונה הראשונה תהיה ה-connection string, שהיא תכיל את הנתיב לבסיס הנתונים. תכף גם נראה מאין אנחנו לוקחים את הקשר הזה. כאן אנחנו מקבלים הודעת שגיאה שהוא לא מכיר את המחלקה SQL Connection ו-SQL Command. נשתמש ביכולות של הסביבה ונוסיף את מרחב השמות System Data SQL Client. הנה המרחב שמות הזה הוסף כאן באזור ה-Using. ועכשיו כבר אין לנו שגיאות. המחלקה SQL Connection היא אחראית על, היא תהיה מחלקת תקשורת, זו שיודעת לקשר בין הווב לבין ה-SQL Server. SQL Command זאת מחלקה לביצוע הוראות לבסיס הנתונים, ו-SQL Reader זאת מחלקה שמקבלת עותק של טבלה. אוקיי, אז יש לנו את התכונות. בואו ניגש אל השיטה הבונה. בשיטה הבונה אנחנו מאתחלים את התכונות האלה. אז נאתחל את ה-connection string, Ctrl C, Ctrl V. הוא יקבל את הסטרינג של התקשורת. מאין אנחנו לוקחים את הנתיב הזה? אז כך, ניגש אל הסרבר אקספלורר, ניגש אל הדאטאבייס שלנו, במקרה הזה זה My Database, Property, וכאן אתם רואים שיש לנו שדה שנקרא Connection String. אנחנו נעתיק את הנתיב מצד ימין שלו, Ctrl C, ונעביר אותו לכאן, Ctrl V. אוקיי? זה כל הנתיב. נקבל כאן איזה שהן הודעות שגיאה. בדרך כלל ההודעות האלה הן בגלל שהסלש הזה אמור להיות הפוך,
אנחנו נשתמש בטכניקה שהופכת או מתעלמת כאילו שגיאות האלה על ידי הוספת שטרודל לפני הסטרינג. אוקיי? התחלנו את ה-Object Connection, שהוא מחלקת התקשורת ל-New SQL Connection, שמקבל את הנתיב הזה. זאת אומרת, עכשיו האובייקט הזה יודע לגשת לבסיס הנתונים שנמצא בנתיב כאן. אוקיי? יצרנו אינסטנס חדש, אובייקט חדש, מופע חדש מהמחלקה קומנד כי נצטרך אותו, והתחלנו את RDR לנל כי עכשיו באמת אין לו שום דבר. בסדר? יפה עד כאן. נוסיף עכשיו את הפעולה שתחזיר לנו עותק של טבלה. אוקיי? הנה לפנינו הטבלה, באבחה אחת הבאתי אותה. השם של הפעולה, הפעולה, שם הפעולה יהיה get all data. במקרה הזה שם אולי לא כל כך מוצלח, אולי היינו צריכים לכתוב get all users, אבל גם זה יהיה טוב. אנחנו מתחילים משתנה שיקבל אליו את, או שניצור, שיכיל את הטבלה בתצורה של HTML. אנחנו מעבירים לאובייקט קומנד, SQL קומנד, את משפט ה-SQL select from users, שייתן לנו את כל, ייבא לנו עותק של הטבלה users, ואנחנו אומרים שאת המשפט הזה אנחנו נפעיל על האובייקט שהתקשורת שלו היא אל טבלת היוזרים האלה, ופותחים תקשורת. זאת אומרת, עכשיו אנחנו עם אצבע על בסיס הנתונים, ו-execute reader שולח את ההוראה הזאת אל בסיס הנתונים, מחלץ ממנו את כל הטבלה, ומשים או שם את הטבלה באובייקט רידר. זאת אומרת, עכשיו בתוך האובייקט רידר יש לנו עותק של הטבלה. יש? מה שאנחנו צריכים זה את הטבלה הזאת להמיר ל-HTML. לכן אנחנו צריכים לעבור שורה על הטבלה ולייצר באמצעותה טבלה בתצורה של HTML. אוקיי? אז הנה התהליך. אנחנו בונים מחרוזת HTML שתיתן לנו כותרת של רשימת המשתמשים. אתם רואים, אנחנו בונים את התגית H1, פותחים תגית טייבל עם עובי בורדר אחד, ומוסיפים את שורת הפתיחה, או אם תרצו את שורת הכותרות. שורה, בעמודה הראשונה ID, בעמודה השנייה first name, בעמודה השלישית last name. באמצעות הלולאה אנחנו עוברים שורה אחרי שורה על RDR, יוצרים שורה חדשה, יוצרים עמודה ומייבאים את התוכן שנמצא ב-RDR בעמודה, בשורה הזאת, את התוכן ב-first name ואת התוכן ב-last name, ולאחר שיגמרו לנו השורות, למעשה יהיה לנו כאן מחרוזת שתכיל את כל הטבלה. אוקיי, מה שנשאר זה להחזיר את המחרוזת שמכילה את קוד ה-HTML אל הלקוח. והנה אנחנו עושים כאן return table. אוקיי?
זה אומר שכאשר אנחנו נזמן את הפעולה הזאת, היא תיגש אל הדאטאבייס, תפעיל עליו את המשפט SQL Select All From Users, תקרא אותו, אנחנו כאן באמצעות הלולאה ניכנס שדה שדה ורשומה רשומה, נחלץ את הנתונים ונחזיר את הסטרינג בהתאם. עד כאן יצרנו מחלקה, אמנם רק עם פעולה אחת, הפעולה שתחזיר לנו העתק של הטבלה. בהמשך אנחנו נוסיף פעולות נוספות שהן פעולות עדכון כמו insert, update ו-delete בהתאם. זה העיקרון. עד כאן הסשן השני. הסשן הבא זה להשתמש בצד שרת עם הפעולה של המחלקה הזאת. להתראות.